קצת נדבר על הנקודה של העבודה של ימי העומר, בפרט של השבוע הזה, שבוע הבא, העניין של שבועות. כתוב, בזוהר הקדוש כתוב, שימי העומר זה למעשה ימי התשובה, ימי הבירור, ימי התיקון שלנו. כל ההכנה שלנו לקבל את התורה, קבלת התורה זה לא רק מה שהיה בהר סיני, זה ודאי, השורש של הכל. אבל למעשה, כל השאיפה שלנו וההשתדלות שלנו זה כל פעם לקבל את התורה מחדש. מה זאת אומרת לקבל את התורה מחדש? להכין את עצמנו, לזכך את עצמנו, שהקדוש ברוך הוא יאיר בנו את האור של התורה, חוכמה של התורה, להרגיש את האור של התורה בלב, זה נקרא קבלת התורה. וכדי שנזכה שהקדוש ברוך הוא יאיר בנו את אור התורה, זה למעשה על ידי עבודת העומר, ימי העומר, שזה התיקון, ימי התשובה והתיקון. בכללות, באופן כללי, עיקר התיקון זה, העבודה זה על קודם כל על המידות, המידות בין אדם לחברו, והדבר הנוסף זה המחאה, הצעקה, המלחמה שלנו בתאוות העולם הזה. האדם במציאות העולם הוא כל הזמן במלחמה. העולם הזה זה עולם של מלחמה. אבל ועיקר המלחמה זה בנקודה של התאוות, המידות הלא טובות, שזה, צריך לדעת, תמיד לזכור, זה האויבים האמיתיים שלנו. הרבה פעמים אדם משליך, כולנו, משליכים את הבעיות שלנו החוצה. אם זה בבית, אם זה בחברה, אם זה בעבודה, אם זה במשפחה, כל מיני, כל אחד משליך את זה החוצה. אבל צריך לדעת שהאויבים האמיתיים של האדם זה אויבי, הצילה מאויבי נפשי. דוד המלך אומר, די כאויבי נפשי, זה האויבים שבתוכנו. הם בעצם עושים לנו את כל הבלגן. קודם דיברתי עם מישהו, הוא אומר לי, היום אחר הצהריים, זה אברך, סיפר לי. אומר, אני השבוע ישבתי בבית, אני אומר, הקדוש ברוך הוא נתן לי דירה בירושלים. בשכירות, לא משנה, אבל יש לו דירה. אומר, יש לי רכב, ברוך השם, יש לי אישה, אני אוהב אותה. והביא אותי מאיפה שהביא אותי, אני לומד תורה, הכל יש לי, אבל בתוכי אני מרגיש כאילו, איך הוא אמר לי, שינדלת הם נלחמים בתוכי. אז דיברנו על הנקודה הזאת, זה מה שדוד המלך אומר, הצילה מאויבי נפשי, זה הכל בתוך האדם. יש לנו עבודה, זה העבודה האמיתית שלנו בעולם הזה, וימי ספירת העומר זה כנגד העבודה הזאת. לכן השורש של כל התשובה זה בימי העומר, העבודה היא כל החיים, היא כל השנה. ואנחנו רואים ש... חכמים חילקו את ה-49 ימים בכל מיני חלוקות, ובאמת בכתבי רבנו האר"י הקדוש יש פירוט מאוד מאוד רחב ועמוק, שעד כדי כך שכוונות ימי העומר אין את זה בשום זמן בשנה. לכאורה זה לא מובן, זה לא כל כך מובן, אז שואלים את השאלה הזאת. יש חגים, יש כאלה אורות, השפעות רוחניות כל כך גדולות, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, ורבנו הרי גילה את כל הסודות, את כל סדר הכוונות, ויותר מהכל זה ימי העומר. לכאורה זה ימי חול, בפשט זה ימי חול, ימי שאנחנו עובדים. והרבה שואלים את השאלה, מה כל כך מיוחד ימי העומר שיש בזה כזה פירוט? אבל הסיבה היא שהתשובה זה עיקר העבודה שלנו בעולם הזה. ומכיוון שימי העומר זה כנגד ימי התשובה, לכן יש בהם כל כך הרבה סודות ועמקות והרחבה בדבר הזה. וחילקו, אנחנו רואים את זה, זה כתוב בסידורים, חילקו את ימי העומר לשבעה שבועות. כאשר בסידורים זה מצוין, שבוע ראשון כנגד החסד, כנגד הגבורה, כנגד התפארת. עכשיו אנחנו בשבוע של היסוד, שבוע הבא זה המלכות, השבוע האחרון. מה המשמעות בעצם של המילים האלה, שזה כנגד החסד, זה כנגד הגבורה, זה כנגד התפארת, זה כנגד היסוד? צריך לדעת שיש בזה עמקות, עומק מאוד מאוד גדול במידות האלה. למעשה השבע מידות האלה, שזה מצוין, ובפרט בפרט השבוע שבו אנחנו נמצאים והשבוע הבא, זה היסוד והמלכות, זה עיקר העבודה שלנו, זה בעצם, היא קשורה למידות האלה. רק צריך להבין, המידות האלה, מה הן מרמזות, מה הן מלמדות אותנו. זה שאנחנו קוראים שזה מידת היסוד, זה עדיין לא מבהיר לנו בעצם מהי עבודת היסוד. כשאנחנו אומרים עבודת היסוד, הכוונה עבודת הנפש שיש לנו. וצריך לדעת, כל המידות הרוחניות, כל התיקונים, כל הייחודים, כל העולמות,
הכל הכל בעצם, בסופו של דבר זה העבודה, עבודת הנפש של האדם. זה אחד הפירושים העמוקים שכתוב, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, כי האדם עצמו הוא בצלם וכדמות כל העולמות. לכן הכל בנו, הכל זה בתוכנו, וכשאנחנו לומדים את הדברים האלה, זה העיקר זה ללמוד את זה הלכה למעשה, מה זה אומר לעבודה הפנימית שבתוכנו, עבודת הנפש שבתוכנו. נתמקד, וגם רבנו אמר שטוב לדבר מענייני הספירה. רבנו אומר שממילא כל השיחות זה על עניין הספירה. כל יום בספירה, אז רבנו אומר שכל העולם מדברים רק מענייני הספירה. עכשיו אנחנו נמצאים בשבוע שהעבודה הרוחנית שלו והנפשית היא מאוד מאוד משמעותית ועמוקה, וזה נקרא עבודת היסוד. בשבוע הבא זה המלכות, ואחר כך אנחנו מגיעים לשבועות. הנקודה הראשונה היא, מה זה נקרא עבודת היסוד? בדרך כלל, כתוב בספרים, הדבר הראשון שתמיד כתוב על תיקון היסוד, זה תיקון הקדושה והצניעות. זה תמיד, בכל הספרים הקדושים, מיד מקשרים את זה לזה. עבודה, תיקון היסוד זה תיקון הברית, תיקון הקדושה. זה ודאי שזה נכון, אבל מושג עבודת היסוד היא הרבה יותר רחבה, וקצת נדבר על העניין של הרוחב והעומק של עניין היסוד. ברבנו הארי, למעשה זה כבר המקור בזוהר, כותב שלכל מידה וכל ספירה יש ניקוד שלה, כגון שמידת החוכמה זה ניקוד הפתח. למה? כי זה הכל הפתיחה של האדם, זה ממידת החוכמה. הניקוד של היסוד זה שורוק. אז כתוב בספרים הקדושים, מה זה העניין של שורוק? שורוק זה אותיות, בהיפוך אותיות זה קשר. יש מידה שהיא נקראת מידת ההתקשרות, ובהרחבה ובעומק היא עצמה מידת היסוד. מידת ההתקשרות היא מידת היסוד. צריך להבין מה הכוונה מידת ההתקשרות. מה המשמעות המילים האלה שמידת ההתקשרות זה בעצם תיקון היסוד. כדי להיכנס קצת לעומק הדברים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את הבריאה, אותנו, פה בעולם הזה, במציאות שאנחנו תמיד חסרים. זה בריאת העולם. זה כתוב בספרי הקבלה, כתוב שהקדוש ברוך הוא, הדבר הראשון שהוא עשה בבריאת העולם, זה נקרא סוד החלל הפנוי. כמובן שיש בזה סודות מאוד גדולים בכל העניין של החלל הפנוי. אבל הדבר הראשון שלנו הלכה למעשה, פנוי מאלוקות, אנחנו, הלב שלנו, הנפש שלנו פנויה מאלוקות. זה המציאות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לכן, כל עוד האדם בעולם הזה, תמיד הוא יחפש איך למלות את החסרון. אם אנחנו נסתכל, כל מעשי העולם, הנקודה המשותפת לכל בני האדם, לא רק בני האדם, באמת אפילו גם החיות נמצאים בתוך הכלל הזה, רק בבחינה שלהם כמובן, תמיד האדם, מה האדם מחפש? איך אני ממלא את עצמי? בחיות, בשמחה, בתענוג, בעניין. הדבר הכי קשה בעצם, הגזרה הכי קשה לאדם, זה שאדם בתוך חלל פנוי. ואם חלילה ישימו בן אדם בתוך חדר, סגור ומנותק מרעשים, אין שום רעש, אף אחד לא בא, נותנים לו את האוכל הכי טוב בעולם. 3 פעמים ביום מקבל את האוכל הכי טובות בעולם, אבל אין לו שיחה עם אף אחד, הוא לא שומע שום קול, שום כלום, מנותק. אתם יודעים מה קורה לבן אדם כזה? אפשר להזמין כבר את הניידת של המחלקה הסגורה באברבנל. אדם ישתגע מזה. אדם לא יכול לסבול את המציאות הזאת. למה? כי בתוכנו יש חלל פנוי. ואנחנו חייבים למלות את עצמנו כל פעם, הכלל, בחיות, שמחה ותענוג ואושר. אנחנו חייבים למלות את עצמנו. למעשה זה היסוד של בריאת העולם. הנקודה של החסרון. וכל זה למה הקדוש ברוך הוא עשה? בשביל בעצם עבודת הבחירה בעולם הזה. והקדוש ברוך הוא בכללות ברא שתי צינורות. זה ממש סוד הבריאה. שתי צינורות שבעצם ממלאים את החיות שלנו. אחד זה צינור הקדושה. זה בספרים הקדושים זה נקרא המרכבה של הקדושה. זה הכוונה דרך להמשיך לתוכנו חיות אלוקות. אור רוחני, עושר, תענוג, שמחה. על ידי שאדם לומד תורה, אדם מקיים את המצוות, אדם עושה חסד, אדם מתבודד, אדם מתפלל. כמובן שהעניין של ההתקשרות לצדיקים היא מאוד משמעותית בכל היסוד הזה.
על ידי זה אדם מתחבר בעצם ומקבל שפע וחיות מצד האור הרוחני והאור האלוקי. אבל בשביל הבחירה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה פה עבודה ובחירה, הקדוש ברוך הוא ברא עוד צינור, עוד דרך, שזה נקרא מרכבת הטומאה. זאת אומרת, אדם יכול להשיג חיות בעולם הזה, מתאהבות העולם הזה, מהצלחות העולם הזה, כגון, אדם יש לו שאיפה פנימית להיות סגן ראש הממשלה, שלב א' של החיים, לא בסוף החיים, שלב א' של החיים, להיות ראש ממשלה. עצם הרצון הזה, הוא מאיר אותו בבוקר, הוא מניע אותו, הוא מפעיל אותו, הוא יכול, כל החיים הוא יכול להסתובב סביב הנקודה הזאת שהוא יהיה סגן ראש הממשלה. מישהו זוכר אם צריך לברך שהחיינו? לא, ברור שהם פנים חדשות, חדשות ישנות. אז למעשה האדם כל הזמן חייב להתקשר עם משהו שיחיה אותו. אז בקדושה אמרנו, בצד השני, אז יש כל מיני, זה מתפרט להרבה דברים, זה בכללות זה שתי דברים, אבל בפרטות זה הרבה דברים. אז האדם, אם אדם רוצה לראות מה זה חיות, זה להיות שבועיים עם מועמד לראש אותו ממשלה בבחירות. זה אין לו תאוות העולם הזה, הוא לא רוצה לאכול, הוא לא רוצה לישון, הוא רק ילך ממקום למקום. רק הידיעה, האפשרות שיבחרו אותו להיות ראש ממשלה, זה אורן סוף יורד לו בתוך הנשמה, בבחינה הזאת. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, זה שמעתי מיהודי בלוס אנג'לס לפני כמה שנים. זה הגדרה מעניינת מה זה החיים. ככה כפשוטו אמר לי יהודי. אמר, פה בלוס אנג'לס, הגדרת החיים זה שיש מיליון דולר בעובר ובשב. לא בכלל הנכסים, בעובר ובשב. שאלתי אותו, באמת שאלתי אותו בתביבות, ואם אין לו מיליון דולר, נניח הוא בחצי מיליון דולר, אמר, אז הוא בהכנה לחיים. זה נקרא כיתה מכינה. הוא עדיין בהכנה לחיים, אבל החיים מתחילים, זאת הגדרת החיים, הוא אמר לי, פה החיים מתחילים ממיליון דולר. שאלתי אותו, איפה אתה אוחז? הוא אמר לי, ב-600,000 דולר בעובר ובשב. הוא חושב, אז יש לו מרץ. עכשיו, זה מחיה אותו. האדם קם, אדם מתחיה מהדבר הזה. היסוד של זה, מה זה גורם בעצם לנו? שברגע שאדם מרגיש שהוא מקבל חיות מאיזשהו צינור, מאיזשהו מקום, האדם מתקשר עם הצינור הזה, עם הבחינה הזאת. זה יסוד ראשון בסוד ההתקשרות. זאת אומרת, אין כזה דבר שאדם לא יתקשר עם כלום. אדם לא יכול לחיות בחלל פנוי, בחלל ריק, בלי התקשרות עם משהו. זה בעצם, אין לנו בחירה על עצם ההתקשרות. הבחירה שלנו זה עם מה להתקשר. אבל שאדם יגיד, אני לא מקושר עם שום דבר, אני לא צריך שום דבר, חייבים לעשות באותו רגע, לבדוק לו את הדופק, אם יש לו דופק. אם האדם חי, הוא מחפש עם מה להתקשר. זה בהכרח, הבחינה הזאת. זה דבר אחד. דבר נוסף זה, יש מידת ההתקשרות של האדם עם מה שמחיה אותו. פירוש הדבר, שברגע שאדם קיבל חיות מאיזשהו מקום מסוים, החיות הזאת גרמה לנפש שלו להיות מחוברת עם הדבר הזה. ואם הוא יקבל פעמיים, אז הוא יגביר את ההתחברות שלו עם הדבר הזה. שלוש פעמים, יש סדרה חשבונית שמדברת על מידת התקשרות הנפש. אז זו סדרה סודית. יושבים עדיין לפענח אותה. מה הכוונה? ככל שאדם מקבל ממקור מסוים חיות, ההתחברות וההתקשרות שלו עם אותו מקום הולך ומתחזק ומתעצם, עד שאדם נהיה קשור למקום הזה. ואם זה כבר הופך להיות עוד ועוד בדרגות גבוהות יותר, היום יש לזה מושג שאנחנו מרבים להשתמש בזה בחיי היום-יום. התמכרות. זה סוד ההתמכרות. מה זה ההתמכרות? ההתמכרות זה למעשה התחברות של האדם עם חיות מסוימת, שאדם כבר לא יכול, החיבור כבר מנהיג אותו והוא לא מנהיג את החיבור, הוא כבר לא יכול לשלוט על זה. הוא כבר התקשר. למעשה, במושגים יותר תורניים, המושג של התמכרות, התקשרות, כשההתקשרות נעשית בבחינת התמכרות, אז זה נקרא כבר השער החמישים של הטומאה. זאת אומרת, האדם איבד את השליטה להנהיג את החיים שלו. ואנחנו יכולים להבין את זה מדוגמה שנתנו בעבר. עכשיו רק נגיד שזה סוד גדול מאוד. זה ההוגה התקצפת,
החדשה שהגיעה לפני חודש לתל אביב. יש איזו קונדיטוריה בתל אביב שהגיעה עוגת קצפת חדשה. יש הכשר של רבנות, מי שסומך על הרבנות אז יכול לטעום את העוגה הזאת. עכשיו, אני לא טעמתי עדיין אותה, אני עדיין שואל את עצמי אם אני אטעם אותה, אבל מי שטעם אותה אמר לי, ברגע שהאדם רק טועם פעם אחת מהעוגה הזאת, על זה נאמר, אין לו, אתה זולתך אלוקים. זה האדם כבר זהו, הוא לא יפסיק לחשוב על העוגה הזאת. אם פעמיים, זה חלומות. שלוש פעמים הוא פותח את העיניים בבוקר, הוא רואה עוגות כבר מרחפות לו מול העיניים, מרוב עוצמת הרצון שלו לאכול את העוגה הזאת. זה, כל זה זה בעצם נקודה סוד ההתקשרות. התיקון של היסוד בהרחבה, התיקון של היסוד בהרחבה, זה בעצם התיקון של ההתקשרות. עם מה אנחנו מקושרים? לאיזה חיות אנחנו מקושרים? כשכל הספרים הקדושים שכותבים שעיקר שלמות התיקון של אדם זה תיקון היסוד, זה הכוונה עם איזה צינור, עם איזה דרכים האדם בנפש שלו קשור. ובדור שלנו אנחנו רואים איזה עבודה קשה יש לנו בדבר הזה, שבעצם ההתקשרות מקיפה את כל החיים שלנו. ברגע שאדם למשל מקבל חיות מסוימת ממקום מסוים, הוא כבר יש לו אנשים שהוא מעריץ והוא מקושר איתם. למשל, אדם מקושר עם משחק כדורסל. סיפר לי ידיד, הוא נמצא פה, כרגע לא, אבל הוא פה גר בסביבה פה. הוא אמר לי, אני הייתי מכור לכדורגל. אמרתי לו, מה זה מכור לכדורגל? הוא אומר, קודם כל לא מפסידים משחק, זה דבר ראשון. זה כלל יסוד בחיים. הוא אומר, אבל אתה יודע מה זה אומר? הוא אומר, אני מכיר את כל השחקנים, את השמות שלהם, היה לי תמונות שלהם בבית. זאת ההתקשרות כבר, היא מתחילה להיות רחבה. זה, אם הוא קשור עם ההנאה מלראות כדורגל, אז הוא כבר קשור עם אלה שיודעים לשחק, לבעוט טוב בכדור. הם הופכים כבר להיות האלילים, וכן הלאה. וזה כל תחום בחיים שלנו, זה אנחנו רואים שכל הנפש שלנו עוברת מהלכים שלמים בנקודה הזאת. לנתק את עצמנו מהתקשרות ולחבר את עצמנו להתקשרות שבקדושה, אין דבר יותר קשה בעולם מזה. זה כל כך קשה שזה מעשה עד בחינת בלתי אפשרי. האדם לא יכול לנתק את עצמו, לא, באמת, מהבחינה של ה-50 שערי תאומה, שזה בעצם, זה אמר לי אדמו"ר מפוריסוב לפני שנים, 50 שערי תאומה זה 50 דרגות בהתקשרות של האדם עם המקום הזה, עם הרצון הזה. אבל גם בפחות מזה אדם לא יכול. אדם אין האדם. רק נכנס קצת בשערי תאומה, אדם כבר לא יכול להתנתק משם. בשום פנים ואופן. לכן, כל אדם שכן זוכה, ואנחנו רואים בדור שלנו, ברוך השם, כן ירבו, ואנחנו רואים שעוד יותר מתנתקים ועוד יותר מתנתקים, וככל שהזמן עובר, גם רואים פלא. ממקומות יותר ויותר קשים מתנתקים. זה עשר לדעת שזה אור אלוקי שיורד על האדם. כי אדם לא יכול מצד עצמו, בשום פנים ואופן, להתנתק מהמקומות שהיה. הכל זה סייעתא דשמיא. השאלה ששואלים בספרים הקדושים, מה הזכות שהיא תימשך סייעתא דשמיא? אז רבי נתן כותב בהלכות הלכות, אבל זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, זה המסירות נפש והאיסורים שהצדיקים מקבלים עבורנו. הצדיקים מוכנים לקבל לעצמם איסורים, ועל ידי האיסורים שלהם, הקדוש ברוך הוא מנתק אותנו, ולאט לאט מחבר אותנו עם הצדיקים האלה. וזה העומק, הדיבור הזה, שרבנו ורבי נתן, כמדומני שהמקור זה רבי נתן. כלומר, יש לזה יסוד כבר בלקוטי מוהר"ן, בשיחות של רבנו, אבל נדמה לי שאת הנוסח להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, אם אני לא טועה זה רבי נתן שתיקן את זה. אבל זה דבר עמוק מאוד, עצם האמירה. כי מה בעצם האדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו וכו'. מה בעצם, מה האדם, מה הכוונה הפנימית? על ידי שאני מתקשר עם הצדיק, אני מנתק את הקשרים שיש לי עם העולם הזה. וכל אמירה, כל אמירה שאדם אומר, אדם מנתק עוד איזה חבל של התקשרות עם הצד הלא טוב. למה דווקא ההתקשרות עם הצדיק? מכיוון שהצדיק הוא השורש של ההתנתקות שלנו. התנתקות והתחברות. ויש מצבים שאין זכות לעם ישראל, אין זכות כבר שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו. יש מצב כזה. זה יכול להיות בכלליות, זה יכול להיות גם בפרטיות. פרטיות ודאי שיש מצב.
אדם נמצא במקום רוחני כזה, אין לו זכות כבר שירחמו עליו משמיים. יש כזה דבר. ואז הצדיק פועל בשבילנו. איך הוא פועל בשבילנו? הוא בא ומתפלל. כתוב בספר, יש ספר ערבי נחל, שאומר, וכבר ידעת שכל רצונם של הצדיקים זה אך ורק להחזיר את עם ישראל בתשובה. ולמה להם חיים אם לא זה? כי הם רואים את האמת. אז הם יודעים שכל הקלקול האמיתי של הבריאה והרחמים על הבריאה זה רק שעם ישראל רחוק מהקדוש ברוך הוא. ואז הם מקבלים על עצמם את כל המסירויות נפש שיש בעולם רק בשביל לעזור לעם ישראל. אבל יש שלב שהם מתפללים, הקדוש ברוך הוא מגלה להם. או בכלל, או בפרט, הוא אומר, זה, אין לו זכות. הוא לא, אין לו זכות שהוא יחזור בתשובה. למה לא? תסתכל על זה, בוא, אני אפתח את התיק שלו. תראה מה כתוב בתיק שלו. אתה ראית איזה בלגניסט הבן אדם הזה? מה הצדיק עושה? הוא אומר, אין לו זכות? טוב, בסדר. מה אני יכול לעשות? יש דין, יש סדר. הקדוש ברוך הוא קבע סדר בבריאה. אין לו זכות. אני לא יכול לטעון שיש לו זכות. מוכיחים לי שאין לו זכות. מה הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא? הוא מחכה קצת, שזה יהיה בתחבולות, תעשה לך מלחמה. אומר לקדוש ברוך הוא, אני מקבל על עצמי איסורים באהבה. הקדוש ברוך הוא אומר, אבל לא מגיע לך איסורים. הוא אומר, לא מגיע, אני מקבל על עצמי איסורים. הוא אומר, רצון ירע ויעשה, הקדוש ברוך הוא נותן לו איסורים. אחרי כמה שהוא מקבל את האיסורים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, סליחה שאני שואל, מגיע לי איסורים? הוא אומר, ברור שלא מגיע לך איסורים. לך מגיע גן עדן, לא מגיע לך איסורים. הוא אומר, אז אתה נתת לי איסורים שלא לפי הדין, לא לפי המהלך והצדק של הבריאה. הוא אומר, כן, אתה ביקשת. הוא אומר, בסדר, אני ביקשתי, אבל אתה התנהגת איתי שלא כסדר הבריאה. הוא אומר, נכון. אז עכשיו תתנהג עם היהודי הזה שלא כסדר הבריאה. תרחם עליו שלא כסדר הבריאה. בזה הם ממתיקים את כל הגזרות ואת כל הדינים, והמתקת הגזרות והדינים זה לנתק אותנו, להתחיל את הניתוק בעצם מההתקשרות שלנו עם הרע, ולחבר אותנו בעצם עם הקדושה. זה העבודה הגבוהה ביותר והעמוקה והפנימית ביותר של להתנתק ולהתחבר. הלכה למעשה, בזה עיקר הלכה למעשה, זה קודם כל כמו שאמרנו, הרי אני מקשר את עצמי. הבן אומר בכמה תורות בלכותי מוהר"ן, כגון תורה נ"ט. אז הבן אומר, ברגע שאדם אומר הרי אני מקשר את עצמי, מקשר את עצמי עם הצדיק, נעשה מסילות בלבבם. מה הכוונה מסילות בלבבה? הלב שלנו עובר לצדיק, הלב של הצדיק עובר לנו. לא לגמרי, כלומר מאירים זה לזה. מאירים זה לזה. זה שאנחנו מקבלים את האור של הצדיק, זה מה שאנחנו רוצים, שיעיר לנו. אבל מה הצדיק מסכן, צריך לקבל את מה שלנו יש בלב. אז באמת רבנו אומר, באמת שיש לצדיק בעיה עם זה. כשאנחנו מקשרים את עצמנו לצדיק, באמת יש לו בעיה. כל הדמיונות והשטויות שיש לנו בלב עוברים אליו. אבל רבנו אומר, בסדר, זה הבעיה של הצדיק, הוא יפתור אותה. את הדבר הזה. אבל המסילות בלבבם, זה מושג שרבנו אומר, אז האור של הלב של הצדיק, שזה קדושה, אז מתחיל להאיר לנו. זה נקודה אחת. הדבר השני שרבנו אומר בעניין ההתנתקות וההתחברות, שזה תיקון היסוד, זה עצם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, כל תפילה, כל תיקון הכללי, כל התבודדות, עצם הדבר שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא משנה, הרגשנו אותו באותו רגע, לא, כן הרגשנו, לא הרגשנו, ברגע שאנחנו דיברנו עם הקדוש ברוך הוא, נעשה התנתקות ויש התחברות. רק מה? צריך 1,000 דיבורים עם הקדוש ברוך הוא שיהיה שלם. אז לפעמים אנחנו לא מרגישים את זה באותו רגע, אבל תמיד צריך לזכור את זה ככלל ויסוד. עצם העובדה שאנחנו דיברנו עם הקדוש ברוך הוא, עשה פה התנתקות מכוח היצר הרע. זה נקודה שנייה. נקודה שלישית בדבר הזה, זה להגיד, וזה טוב, בפרט שאדם למעשה לפי הסידורים, האשכנזים אומרים את זה פעם אחת ביום, הספרדים פעמיים ביום, זה להגיד את הקטורת. הקטורת, כתוב שכל העליות הרוחניות זה בסוד אמירת הקטורת. בסוד הקטורת שהייתה בבית המקדש, ובסוד עכשיו זה בסוד אמירת הקטורת. זה ידוע שהזוהר הקדוש מפליג מאוד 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 במעלת אמירת הקטורת. ממש הוא כותב על זה דברים נוראים. זה מבטל גזרות, דינים, מיתות שונות, מגפות, האמירה של הקטורת. עכשיו שהיה את כל העניין עם הקורונה, אז המקובלים הקפידו מאוד. היו ממש עושים סדרי תיקונים שלמים בעניין של הקטורת. מדוע? יש סוד בדבר, אבל בואו נתבונן לסוד. בבית המקדש היה המזבח החיצון והיה המזבח הפנימי. המזבח החיצון היה בחצר בית המקדש, זה נקרא עזרת הכהנים,
והמזבח הפנימי, מזבח הזהב, היה בהיכל. וידעו שזה דרגות של קודש. כל מקום זה דרגות של קודש. הקורבן, מה שורש המילה קורבן? מה הוא פועל? בשורש המילה קורבן, אנחנו יכולים לראות מה הפעולה שלו. הוא מקרב אותנו. הקורבן מקרב את העולמות. זה גם העניין של שלמים. שלמים עושה שלום בין העולם הרוחני לעולם הגשמי, הכוונה מאיר את האור הרוחני בתוך העולם שלנו. וצדק ילין בה, גמרא אומרת צדק ילין בה, מה זה צדק ילין בה? לא היה אבון לאנשי ירושלים בזכות קורבן תמיד של בין הארבעים. ובמשך היום, קורבן של שחר היה מחפר על הלילה, קורבן של בין הארבעים היה מחפר על היום. צדק ילין בה, אנשי ירושלים היו לנים בלי אבונות. כל כך פועל, היה פועל כל כך חזק הנקודה הזאת. זה הקורבן. הייתה עבודה במזבח הפנימי, זה היה להקטיר את הקטורת. מה זה קטורת? קטורת זה בארמית, בחד הקטירנה את קטרנה. בקשר אחד נקשרתי. הקורבן מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, והקטורת מקשרת אותנו עם הקדוש ברוך הוא. עושה קשר פנימי מאוד מאוד חזק ועוצמתי עם הקדוש ברוך הוא. זה למעשה, זה משם נובעת הטעות של נדב ואביהו. אש זרה, מה זה הבחינה הפנימית של האש זרה? הם הרגישו את התעוררות האור הרוחני שהיה באותו יום, זה היה יום הקמת המשכן, ביום השמיני. אז הם הרגישו כזה אור רוחני של גאולה, והאור החיים הקדוש כותב בפרשת שמיני, זה האור החיים הקדוש אומר שהם הגיעו למצב למה לי חיים. הם הרגישו כזאת דבקות, הוא כותב שם לשון מאוד מיוחדת שיש לאור החיים הקדוש. ערבות, נעימות, ידידות, חשקות בקדוש ברוך הוא, עד שהם אמרו, אנחנו נקטיר קטורת לקשר את כל העולם, הם רצו לקשר את כל הבריאה עם הקדוש ברוך הוא כדי לתקן את הכל, והם ידעו שיכול להיות שהם ימותו על זה. הם היו גדולים מאוד, הם מאוד גדולים היו נדב ואביהו, הם ידעו שהם יכולים לראות את זה, אומר אור החיים הקדוש, ולא היה אכפת להם בכלל מהחיים. זה העיר להם כזה אור שכבר לא היה טעם בחיים. לכן הוא אומר, זה הייתה מיטת נשיקה. באמת, מיטת נדב ואביהו זאת הייתה מיטת נשיקה. אומר רק מה ההבדל, בינם לבין כל הצדיקים, ככה אומר אור החיים הקדוש, שאצל כל הצדיקים הנשיקה מתקרבת אליהם, והם קרבו את עצמם אל הנשיקה, אל המיטה הזאת. ולכן, רבי שמעון בר יוחאי... לכן רבי שמעון בר יוחאי ביום האחרון של חייו הוא גילה סודות תורה שאסור היה לו לגלות כל ימי חייו. זה נקרא ההתרזותה, הוא גילה את זה, וכשהוא התחיל להגיד את ההתרזותה רבי שמעון ידע שהוא נפטר באותו יום. אז הוא אמר בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה הכוונה? אין בי שום, אין אפילו לא כמיליונית האחוז איזשהו קשר עם המרכבת הטומאה. זה הכוונה בחד הקטירנה התקטרנה. המדרגה הזאת של רבי שמעון בר יוחאי, הבן ישחי כותב שזה מדרגת אדם הראשון שלפני החטא. למה הוא זכה לזה? בזכות ה-13 שנה של האיסורי המערה. כי הקדוש ברוך הוא גזר שאפילו צדיקים מאוד מאוד גדולים, אפילו צדיקי הדורות, יש נגיעה של הנחש שנקרא משחא דחביא, ויש נגיעה בנחש שאי אפשר לתקן אותה במעשה העולם הזה. אפילו הצדיק הכי גדול. נקודה פנימית מאוד של אחיזת הנחש באדם, שהאדם לא יכול לתקן את זה, והתיקון נעשה על ידי כי אפרת ואל אפרת שוב. על ידי המיטה אדם מתקן את הבחינה הזאת. זה גזירת הבריאה. מכיוון שאומר, זה הבן ישחי אומר, שב-13 שנה רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר למדו תורה שהם קבורים בחול, אז מי קבור בחול? אפרת ואל אפרת שוב. המת קבור בחול, אז רבי שמעון בר יוחאי זכה בזכות ה-13 שנה האלה לעבור את תיקון המיטה, ובחייו זכה למדרגת אדם הראשון לפני החטא. זה כך אומר הבן ישחי ובן יהודה על מסכת בבא מציעא. ומאוד מעניין, מן הסתם אולי חלק ראו את זה, לפני שהיה את ההידרא זוטא, היה את ההידרא רבא. מה ההבדל? הידרא זה גורן, זה כלומר זה צורת ישיבה של התלמידים. שפעמיים רבי שמעון גילה סוד, גילה יותר מפעמיים, אבל בפעמיים האלה זה היה בחינה מאוד מיוחדת, גילה סודות נוראים מאוד, וזה היה בפעם הראשונה, זה היה בהידרא רבא, זה היה, לא ראיתי אף פעם כמה זמן, אבל שנה, שנתיים לפני ההידרא זוטא, ואז הוא גילה את הסודות של ההידרא רבא,
ואחר כך באידר הרבה, מרוב האור הרוחני שהתגלה בגילוי הסודות האלה, שלושה הם היו 10 תלמידים של רבי שמעון, ושלושה מתו. והם מתו מרוב הזה, הנשמה שלהם פרחה מרוב הדבקות באור הרוחני. אז כתוב בזוהר הקדוש, זה במי שרוצה לראות, זה באידר הרבה, פרשת נסו, בדף קמ"ד, מובא שם דבר מאוד מעניין. שבשעה שרבי שמעון גילה את סודות האידר הרבה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא עם מלאכים ונשמות צדיקים באו לשמוע את, הסודות התורה האלה. וכמה ימים אחרי האידר הרבה, רבי שמעון בר יוחאי פגש את אליהו הנביא, הוא שאל אותו, איך לא היית באידר הרבה? למה לא באת לאידר הרבה? אז אליהו הנביא אמר לרבי שמעון בר יוחאי, באמת תדע לך, שבוע ימים לפני שאמרת את האידר הרבה, בשמיים הכריזו על זה שאתה הולך להגיד את האידר הרבה, והקדוש ברוך הוא בחר את הנשמות של הצדיקים ואת המלאכים שיהיה להם זכות לבוא איתו לשמוע את הסודות שאתה הולך לגלות, ואני הייתי בין אלה שהייתי צריך להיות באידר הרבה. כך אליהו הנביא אומר לרבי שמעון בר יוחאי. אבל באותו יום שהתחלת לגלות את זה, תפסו את אחד החכמים, רבי בנון הסבא, והאנשים שלו, תפסו אותם, המלכות תפסה אותם, הם היו בסכנת חיים. הקדוש ברוך הוא אמר לי, לך תציל את רבי בנון הסבא ואת האנשיו. ואז הלכתי, ולכן לא הייתי באידר הרבה. זו הסיבה שלא הייתי באידר הרבה, הלכתי להציל את רבי בנון הסבא. אז כתוב שם בזוהר, שאליהו הנביא מספר את כל זה לרבי שמעון, הלכתי לארמון המלוכה שתפסו אותם, ככה זה מובן. אומר, שברתי שם, החרפתי קיר אחד בארמון המלוכה, ורבי בנון הסבא והאנשים שלו ברחו, אבל היו אנשים כפותים שלא הצליחו לברוח, ונפלה להם המפולת. אומר אליהו הנביא, כמה אנשים? 45 אנשים. מתו במפולת שהייתה ב... בהמשך, בהילולה דרבי שמעון. יש לי את אותו בפלאפון, אני אראה. בהמשך כתוב, איזה אבל אליהו שאל אותו, על שלושה אנשים לא מאמת, לפי אותו מדבש. אמר לו, חולקה דרבי קודשא ברוך הוא מהילולה דרבי שמעון. בהמשך, הרכה 4 שעות. אז האידרבה כבר נקרא הילולה. בלשון של הזוהר, לא שומעים את המובש. כן, ש? חולקה דרבי קודשא ברוך הוא מהילולה דרבי שמעון. אבל אפשר גם אתם מדרש, אפשר אותו, שלושה אנשים. כן. זה אפשר. אפשר לתת המלאכים. שלושה ניצלו ו-45 היו מהסדרה אחלה. לא, האמת, מה? בוחרים ראשון. לא, זהו. שרים. בדיוק. אוקיי, בדיוק. כתוב שרים. וקצת הסתכלנו, זה לא ברור זה. זה לא ברור מהם. כי נכון שיש מישהו שכותב שהם נוחרים, אבל זה לא מובן. אז למה הם היו כפותים? יש שאלה. אבל בכל אופן רואים שם את הנקודה הזאת. אבל הרואים של רבי שמעון, זה היה בחינה בחד הקטירנה את קטרנה, וכיוון שהוא נקשר בקשר אחד, הוא יכול להעיר לנו את זה, ולמעשה תיקון היסוד במובן הרחב זה תיקון ההתקשרות. עכשיו, שאלה למה בספרים הקדושים תמיד כתוב על התאווה הידועה? כי עיקר המלחמה של ההתקשרות זה בתאווה הידועה. זאת אומרת, הבחינה שמקשרת אותנו מאוד עם הצד הלא טוב, הדבר שמאוד מקשר אותנו זה העניין של העניין של התאווה הידועה. לכן, תמיד כשכתוב על תיקון היסוד, בכל הספרים אנחנו רואים שזה דווקא מתייחס לנקודה הזאת של התאווה הידועה. כי ההתקשרות עם העולם הזה זה על ידי הבחינה הזאת. עיקר המלחמה זה זה. לכן, ככל שאדם זוכה, היום בדור שלנו זה עיקר זה לצעוק, לצעוק הרבה על הדבר הזה, זה, כי כמעט זה בלתי נמנע, זה מבול שיורד לעולם מכל הצדדים מהבחינה הזאת. אז הצעקה והמחאה והרצון וההתקשרות עם הצדיקים היא יכולה לעמוד, לעזור לנו בנקודה הזאת של ההתקשרות עם התאווה הידועה. אבל גם צריך לדעת בזה כלל גדול. לכאורה אנחנו רואים שהניסיון בדור שלנו הוא נורא והיום. בפרט מאז שירד כל ה... מדיה לעולם. פעם אדם היה רוצה לראות משהו לא צנוע, היה צריך לעשות מסירות נפש. היום זה בלכתך בדרך, ובשבתך בביתך, בלכתך בדרך, באיזה 10 סנטימטר, 5 סנטימטר, אפשר, אדם יכול לטייל בכל ההיכלות של הקליפה שיש בבריאה. לכאורה, השאלה כלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא,
זה, ואחרי הכל אין עוד מלבדו. מי יורד את זה לעולם? בכל דבר ודבר ודאי שיש בו טובה נסתרת בגנוזה. הרמח"ל כותב דבר נפלא מאוד, זה יסוד מאוד גדול. אומר, מי שיש לו דעת אמיתית, כל עבודתה של הסתרא אחרא זה להעלות את נשמות ישראל לדבקות שאין למעלה ממנה, להידבק באהבה בקודשא בריך הוא ובשכינתיה. כך אומר הרמח"ל. הסתרא אחרא לא יודעת שהיא גורמת לנו לדבקות הכי גדולה. לכאורה מתעוררת פה שאלה עצומה. איפה ראינו שהסתרא אחרא גורמת לנו לזה? הסתרא אחרא, לא שהם עושים לשם שמיים, אנחנו לא מלמדים זכות עליהם, לא עושים רשפי בית על הסתרא אחרא. רק מה העומק הנהגת השם בדבר הזה? ברגע שאדם, היצר זורק חיצים, מטריד את האדם, מתקיף אותנו, נלחם איתנו, אם האדם זוכה לקחת את הנקודה הנכונה, מה הנקודה הנכונה? צעקה לשם. זהו, זה מה שיש לנו לעשות. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לאדם, אין אף אדם בעולם שיעמוד בשום ניסיון. זה בלי, לולא הקדוש ברוך הוא מסייעו, בפרט אצלנו, אנחנו לא יכולים לעמוד בניסיון הכי קטן בזה, כל שכן בעומק התאוות של העולם הזה. אין כזה דבר שאדם יכול לעמוד בזה. זה רק מה שהקדוש ברוך הוא מסייע לנו בדבר הזה. כשאדם רואה שמתחילים לזרוק עליו חיצים של היצר הרע בכל מיני בחינות, מה צריך לעשות מכל חץ? לא ליפול בדעתנו, לא לחשוב שאנחנו לא בסדר ואין לי תיקון ואין לי תשובה ואין לי זה, אלא לקחת את כל זה, לקחת את כל זה, כל פעם שהיצר המתקיף עוד יותר לצעוק לשם, ולא משנה מה יהיה, אנחנו מקווים שהכל יהיה בסדר תמיד, אבל לא ליפול בדעתנו ממה שקורה, העיקר זה שאנחנו צועקים לשם. עכשיו מה קורה מרוב הצעקות? ככל שאדם יותר עושה מחר, רצון, צועק לשם, מתקשר עם הצדיקים, מבקש סיוע, מבקש, וככל שזה בא יותר מעומק הלב, מתוך המצוקה שעוברת עלינו, מה זה עושה באמת? לא מה שהעיניים שלנו רואות. כל צעקה מקשרת אותנו ומחברת אותנו עם הקדוש ברוך הוא יותר. כי יש הבדל מאוד גדול, תפילה שבאה, כי זה בא, כתוב בספר. באמת, גם שאדם קורא מה שכתוב בסידור, זה טוב, יש לו מצווה, שהרב דסה אומר, יש לו מצווה שנקראת קריאת הטקסט התפילה. לא, אין לו מצווה של תפילה. יש לו מצווה של קריאת טקסט של תפילה. באמת, באמת להתפלל באמת בדור שלנו, הרב דסה כותב את זה, בכך ד' אומר, זה כמעט בגדר הבלתי אפשרי, תפילה אמיתית. מתי כן זה אפשרי? שאנחנו במצוקה. ברגע שאנחנו במצוקה, בפרט במצוקה מהיצרה, אז מיוצא, אז האדם יכול באמת, באמת להתפלל לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, החוויה, העולם הרגש של האדם, זה בעצם החיים האמיתיים, זה בעולם הרגש, זה בחוויה הרגשית. אם אדם מרגיש חוויה של מצוקה, כל שכן, מההתקפות של היצר הרע עליו, ואדם זוכה לקחת את כל זה לתפילות, למחאה, לרצונות, באמת, שום, לא שלא נעשה מזה שום קלקול, נעשה מזה תיקון שאין כמור, הדבר הזה. ולפעמים אדם עובר ממש מצוקה, מה עובר עליי? מה זה כל החיצים ש... אדרבה, תדע לך, זה עת רצון גדולה מאוד שהכל יתהפך לטובה. כי הקדוש ברוך הוא בעצמו זורק את החיצים. לפעמים הצדיק בעצמו. בן אומר, סיפור מעשיות. לפעמים הצדיק... כן, כן. זה... הפעם אמרנו. היה יציאת מצרים, עכשיו, מאז, עד היום, אנחנו מוצאים את מצרים מתוכנו. וזה העבודה הכי קשה. זה 3,300 שנה חוזר. סיפור הזה. בכל יום. מחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. את כל ההסתרות, כל העלמות, הקדוש ברוך הוא עושה חסד איתנו, כל בוקר מחדש את זה, מחדש את הדבר הזה. אבל צריך לדעת, שעיקר קבלת התפילות, עיקר קבלת התפילות, הפעולה והרושם שלהם בשמיים, זה לפי גודל המצוקה של האדם. לכן הקדוש ברוך הוא מביא אותנו. פעם אמרנו על העניין הזה, לתרץ איזה קושייה. כתוב, למה האבות והאמהות היו עקרים, והנעימות היו עקרות? חוץ מלאה, כולם היו עקרים ועקרות. למה? כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. על מי זה נאמר? על אברהם שרה ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ורחל. יש פה שאלה גדולה. האבות הקדושים, אם הם לא היו עקרים, היה הכל הולך כסדר, הם לא היו יום ולילה רק בדבקות ותפילה לקדוש ברוך הוא? אנחנו מדברים על האבות והאימהות שהם שורשי כל הבריאה, האבות והאימהות. וכי שרה לא הייתה כל היום רק בדבקות בקדוש ברוך הוא, גם אם היא לא הייתה עקרה.
אברהם לא היה. זה שרה כתוב השכינה, היא הייתה בעצמה השכינה, אמהות, הם היו שכינה בעצמו, רבנו אומר. ודאי שהם היו בכל היום רק בדבקות ובתפילה עם הקדוש ברוך הוא. רק מה, אז מה זה הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים? אפילו, החידוש הוא שאפילו אצל האבות והאמהות, תפילה שבאה ממצוקת הנפש לא דומה לתפילה שבאה משלוות הנפש. אין ספק שהאמהות והאבות והאמהות היו 24 שעות ביממה בדבקות הכי נוראית שיכולה להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל אפילו אצל החידוש הוא שאפילו אצל האבות והאמהות, תפילה שבאה ממצוקה לא דומה לתפילה שבאה משלוות הנפש. ומה חז"ל אומרים? הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים על זה? זה התאווה של הקדוש ברוך הוא. התפילות שבאות מאיתנו במצוקת הנפש עלינו. וצריך לדעת, זה דבר נורא מאוד מה שאדם יהודי יכול לפעול ברגע שהוא נמצא במצוקה. ומה היא המצוקה הכי גדולה? המצוקה הכי גדולה זה שהיצר הרע תוקף את האדם. אין מצוקה לנשמה יהודית יותר מזה. אדם אומר, מה זה? אני רואה שמנתקים אותי. רבי צדוק כותב בספר תקנת השבים, שלכל נשמה יהודית יש פחד נורא מלהתנתק מהשורש שלה. היהודי יודע את האמת, יש לו פחד גדול. אז זה מה שרבנו והצדיקים מגלים לנו, שאדרבה, תדע לך, שהמצוקה הזאת היא תיקון כל הבריאה. אם אתה יודע להסתכל על זה בצורה נכונה, לקחת אותה בצורה נכונה, היא תיקון כל הבריאה. לכן, לא להסתיר לאדם, לפעמים לא נעים לו, הוא אומר, אולי אם אני לא יחשוב על זה, אני לא אתבונן בזה, אז הקדוש ברוך הוא לא ישים לב שיש לי כל מיני תאוות ודמיונות, לכן מרגישים אי נעימות. וגם האדם מתבייש בזה, יש לי כאלה דברים. אמר לי לפני יותר מ-20 שנה, אמר לי אדמור מפוריסוב, אמר, הקדוש ברוך הוא אין לו שום הקפדה, והיא לא מתעורר שום דין על האדם, משום תאווה, משום מידה רעה שיש לאדם. זה לא מעורר דין על האדם. הוא אומר, למה זה לא מעורר דין? הקדוש ברוך הוא לא יעורר דין על מה שהוא בעצמו עושה. הוא בעצמו נתן לנו את כל זה, בתוכנו. אמר לי, אבל מה מתעורר דין על האדם? שאדם לא צועק על זה. שאדם לא עושה את ההשתדלות לתקן את זה, זה מעורר את הדין על האדם. אומר, אבל, אמר ככה, זה מה שהמילים שלו אמר. אפילו אדם יהיה בעל המידות הכי מקולקלות, ויהיה בעל התאוות הכי חזקות, זה לא מעורר דין על האדם. ההתעלמות, שלום עליי נפשי, זה אומר הכל בסדר, זה מעורר דין על האדם. ועד רבה, ואם לומדים להסתכל על זה בצורה נכונה, אין דבר שיביא דבקות יותר גדולה בקדוש ברוך הוא מהמלחמות האלה. רק כל פעם צריך להתחזק מחדש, כי העץ הרע מבלבל אותנו ומשגע אותנו בנקודה הזאת. ידוע שיש את השבעה הרועים, שבעת הצדיקים, שכל אחד מהצדיקים הוא מרכבה למידה מסוימת. מרכבה, הכוונה, הוא ממשיך את כל השפע של המידה. אנחנו יודעים מי זה המרכבה והשורש של מידת היסוד. יוסף הצדיק, הוא אומר, שבעת הרועים, הוא כנגד מידת היסוד. יוסף זכה להיות המרכבה ליסוד. שימו לב מאיזה מקום הוא זכה להיות. מאיפה הוא זכה להיות, למה דווקא יוסף זכה להיות במרכבה? כי הוא עבר את הניסיונות הכי קשים שיכולים להיות בזה. הצדיקים אומרים, גם המאמן כותב את זה, שהגודל הפיתויים של אשת פוטיפר, זה אפילו לא כדאי לחשוב על זה בכלל. מרוב שזה היה דבר נורא והיום. היא ידעה את כל הכישופים וכל סודות התאווה, בדברים נוראים מאוד. יוסף עמד באמת בניסיונות הכי קשים. וביום שהוא כבר לא יכל לעמוד, והקדוש ברוך הוא בעצמו הציל אותו, ביום האחרון, שם הוא זכה להיות מרכבה למידת היסוד. לכאורה, זה לראה בדיוק הפוך, תראה מה עבר עליו. אז, מכיוון שהוא היה במצוקה כזאת גדולה, ויוסף זכה כי הוא העלה את הכל בתפילה וצעקה לקדוש ברוך הוא, לכן הוא זכה לבחינה הזאת. אז זה שיש מלחמות מאוד גדולות, לא ליפול בדעתנו מזה. זה לא מעיד על פחיתות הנשמה. זה בעצם, באמת זה מעיד על מעלת הנשמה בנקודה הזאת. ומכיוון שהדור הזה צריך לקבל בעזרת השם בקרוב פני משיח צדקנו, לכן צריך להגיע לדבקות הכי גדולה, אומר רבי צדוק, לכן אנחנו עוברים את ביוק את המידה ההפוכה. אבל אם לומדים להסתכל על זה בצורה נכונה, צריך לדעת, כמובן אנחנו תמיד רוצים ומשתדלים וצועקים שלא ניפול בשום עבירה, בשום דבר, אבל באמת הדברים האלה כוללים גם אחד אלי האדם נופל,
גם מזה שלא התפעל. מה זה לא התפעל? ייקח גם את זה לצעקה ולתפילה ולמחאה לקדוש ברוך הוא, וזה בעצם יוליד בסופו של דבר, באמת זה יוליד את הדבקות הכי גדולה. זה היסוד, זה מידת היסוד, הנקודה של ההתקשרות. מיד אחרי היסוד בא השבוע של המלכות, וכל מידה מיד משפיעה. זה נקרא שהכיוויים של המידה הקודמת פה מאירים בתוך הכתר של המידה הבאה. זה כלל גדול הדבר הזה. הכוונה של הדברים שכל עבודה שאנחנו עושים באיזה מידה מיד משפיעה כבר על המידה הבאה. לכן היסוד משפיע על המלכות. גם ידוע בספרים הקדושים שהעיקר העניין זה ייחוד יסוד מלכות. יש לשון, רבנו חיים ויטל כותב שזה כולל את כל העבודות וכל הייחודים וכל הכוונות, ייחוד יסוד מלכות. אנחנו דיברנו עכשיו מה זה היסוד. עבודת היסוד זה הנקודה של ההתקשרות. עבודת המלכות היא להסכמה בלב. עיקר המלכות בעבודה זה עניין של ההסכמה בלב. מהי ההסכמה בלב? שאנחנו לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא יצמצם אותנו ויסתיר פניו מאיתנו ויראה לנו כביכול, אני לא מעוניין בך, אני לא רוצה אותך. אנחנו לא שומעים קולות משמיים, אנחנו רק מרגישים רגשות משמיים. עובר עלינו מצבים, וזה אחד הניסיונות הכי קשים, שמגלים לאדם, הוא כאילו שומע בת קול, בדרך כלל זה בת קול רגשית בדרך כלל, זה בתוך הלב שלנו, שהאדם מרגיש, תשמע, אין כוח בשבילך יותר. כאילו, נמאסת כבר. והרבה פעמים, היצרה יודע להגיד לאדם גם, תכלס, מה, זה לא אמת? אתה, סתם ככה, אם אתה היית שופט את עצמך, תהיה אמיתי, תהיה אדם אמיתי עם עצמך. לא היית כבר נמאס בעיני עצמך? אתה לא מרגיש שכבר, זהו, כמה אפשר לסבול אותך? איך אתה מתנהג? כמה צ'אסים נתנו לך? כמה אפשרויות נתנו לך? כל זה, זה תורות. זה תורות. רק איפה זה כתוב? אני יכול להראות לכם את הספר הזה? אני לא לראות, להראות את הספר. אני אגיד לכם איפה זה כתוב. ליקוטי סמך מם, תורה א' ב' ג', שם כתוב את כל התורות האלה. ליקוטי סמך מם. נמאס ממך בשמיים. כל זה, זה בעצם בסוד ההסתרה והצמצום. בסוד ההסתרה והצמצום, זה שאדם שומע בת קול משמיים, אותך כבר לא רוצים. עשית, יותר מדי עשית בלגן. אתה יודע גם, גם מגלים לאדם סודות, רוח הקודש, זה לא רק בגלגול הזה, זה גם בגלגולים קודמים. אתה כבר כמה גלגולים היית פה, וכל גלגול אתה רק זה, רק קלקלת ושברת והרסת, וכבר הצדיקים נמאס ממך. ויש בזה נקודת אמת. יש חלק מאיתנו שאפילו הצדיקים כבר לא יכלו לעסוק איתנו. יש כזה סיפור ידוע, שהיה אחד מגדולי חסידי ברסלב, באומן, שגילו לו את כל הגלגולים שלו, וגילו לו שהכינוי שלו היו קוראים לו רבי פנחס המלאך, וגילו לו שהוא בא בכמה וכמה גלגולים, וכמה צדיקים, נביאים, תנאים, צדיקים קדושים, שניסו לעסוק בתיקון נשמתו ולא הצליחו. ועד שהוא סיפר את זה, סיפר את זה לרבי אברהם שטרנהרט, שהוא נכד של רבי נתן, עד שבשמיים הצדיקים התייאשו ממנו. הוא אומר, ובאמת לא היה לי תקווה, ככה אמר להם, עד שבאתי בדור שכבר היה נחל נובע מקור חוכמה בעולם, ועליי התקיים אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. אומר, ורבנו שם אותי בראש כל הצדיקים. זה אז ההסתרה והצמצום, זה למעשה אחד הניסיונות הכי גדולים שלנו בחיים. וצריך לדעת, יש בזה רמות שונות של ניסיון. זאת אומרת, ברוך השם, אנחנו עוד לא במצב של התאבדות. אבל צריך לדעת, זה לא שהאדם כבר מרגיש בצורה מוחלטת של ייאוש. יש דרגות בזה. כתוב בספרים, רבי נתן, הרב דסר כותב בכלל מיליהו, שכל הזמן היצר הרע אומר לנו, ממך נמאס. אין כבר כוח לסבול אותך בשמיים. ואז, מה קורה לאדם? מה הפעולה שקורית לאדם? האדם נכנס לאיזושהי רמה של דכדוך, של התמרמרות. הרבה פעמים אפשר לראות את זה אחרי 10 שנים שאדם היה בתשובה, אש להבה, פתאום הכל יורד, והוא כבר אומר, טוב, אני לא אחלל שבת, כי אני הבנתי שחילול, הוא מאמין כבר שחילול שבת מגיעים לגיהנום,
אז אני אניח פעם אחת ביום תפילין, אבל כמעט, מה השורש של זה בעצם? שאדם קיבל, הקשיב ושמע את הבת קול הזאת שאומרת לו, אלא, לא מרוצים ממך בשמיים. לא, הנקודה הזאת, זה נקרא תיקון המלכות. המלכות זה נקרא, זוהר הקדוש אומר, המלכות דלת לה מגרמי. זה המציאות שאדם מרגיש שאין לי כלום. אין לי שום דבר מעצמי, לא הצלחתי לפעול שום דבר לזה. וההתחברות, מה העבודה שמה? התחברות עם האמונה שהקדוש ברוך הוא שמח בי ואוהב אותי גם במקום הזה. וכל המחשבות והרגשות שאני לא אהוב, לא רצוי, נמאס ממני, והראיה, הנה אני רואה כבר 20 שנה, אני מחפש איזה סייעתא דשמיא, להגיע לקצת התעלות רוחנית, אני לפעמים מרים את הראש מעל המים, כמה דקות, ואני מקבל כזה מכה בראש, מורידים אותי לצלילה עוד יותר עמוקה. אז מצטבר בלב האדם, תחושה, לא רוצים אותי. העבודה כנגד זה, זה עבודת האמונה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי ושמח בי במקום ובמציאות שבה אני נמצא. ומאיפה אתה יודע שהוא שמח בך במקום שאתה נמצא? כי אם הוא היה רוצה שתהיה במקום אחר, ברגע אחד היית במקום אחר. זה בדיוק מה שהוא רוצה. לקדוש ברוך הוא יש פאזל. הפאזל זה, מה זה החלקים של הפאזל? כל נשמות ישראל. כל יהודי זה חלק בפאזל של הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, אם חסר לקדוש ברוך הוא חלק אחד, הפאזל לא שלם. זה לא יעזור. כל יהודי מרכיב את הפאזל של כל הבריאה, והקדוש ברוך הוא שמח בעבודה והתעוררות של כל יהודי. ואנחנו צריכים לדעת את זה. מה שאנחנו לא בסדר, אנחנו עושים תשובה, ורוצים להתקן, ומשתדלים, ומתפללים. אבל, מה שאמרנו עכשיו, זה לא שאין לנו דברים לתקן. ודאי שיש לנו דברים לתקן. מה שאמרנו קודם. אבל, בד בבד, הגודל העניין להסתכל שכל תנועה שאנחנו עושים, כל התעוררות, כל תפילה, כמה יקרה חשובה אצל הקדוש ברוך הוא, וכמה היא משמחת למעלה התעוררות. וצריך לדעת, העבודה פועלת למעלה, וזה אחד הבחינות של אלמא דשיקרא, לא לפי מה שאדם עשה, אלא לפי הקשיים שאדם מתמודד. רבנו ארי פעם אמר למערכו, תלמידו, אמר לו, בשמיים לא מחשיבים את העבודה של האדם לפי העשייה, אלא לפי הקושי שאדם מתמודד. לפעמים האדם יכול לעשות פעולה קטנה, קטנה מאוד לכאורה, בהשקפה של עולם העשייה, פעולה קטנה, ואי אפשר לשער את הערך שלה למעלה. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע כמה קשה היה לאדם במקום שבו הוא היה, לכן תנועה של האדם יכולה להפוך עולמות בנועדה. זה העבודה של המלכות. העבודה של המלכות זה, אמרנו, כשאדם עובד ביסוד, עוד יש לו את הכוח, אמרנו, זה התקשרות עם הצדיקים, זה תפילה, זה מחאה, זה רצונות, כל זה בחינה של עבודה. אדם משתדל, וכל מה שקשור בזה, אדם משתדל. העבודה של המלכות זה שכבר לאדם אין שום כוח, אין לו כבר כוח לעשות שום עבודה. כי המלכות זה המקום הנפשי, שעל זה נאמר דלת לא מגמש. אדם מרגיש, אין לי כבר כלום, אין לי זהו, אין לי כוח. אין לך כוח? תדע, אז תתחבר עם הנקודה, הקדוש ברוך הוא שמח במעט עבודה שאתה עושה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך כמו שהוא אוהב את הצדיקים הכי גדולים, כי אצלו אין הבדל, ובאמת אנחנו לא יודעים בכלל את החשבונות. אבית התהילה מגושי אפר, קרוצי חומר. מה זה אבית התהילה? התאבת לתפילה של מי? גושי אפר, קרוצי חומר. דווקא שאדם נמצא בתוך המקום שנמצא. זה נקרא עבודת המלכות. עבודת המלכות זה עבודה בזמן ההסתרת פנים, ועיקר העבודה זה להתחבר עם הנקודה של השמחה והאמונה. סיפר לי, האדמו"ר מפוריסוב סיפר לי שהיה מעשה אצל אחד מאדמו"רי גור, אם אני לא טועה זה היה אמרי אמת, שהיה לאמרי אמת היה חסיד, ששנה אחת הוא החליט שהוא עכשיו עושה השנה את כל העבודות בהכנה של ראש השנה ויום הכיפורים. הוא קיבל על עצמו עבודה מאוד גדולה מראש חודש אלול, הוא אמר, עד יום הכיפורים הוא קיבל עצמו גדרים, סייגים, לקום מוקדם, להתפלל בעריכות, לעשות תשובה, אמר, עבודה גדולה, הוא אמר, 40 יום האלה, אני רוצה לתקן את הכל. הוא באמת עשה את כל זה, הוא הגיע ליום הכיפורים, והגיע עם הכנה עצומה, ליל יום הכיפורים, הוא היה בעולם האצילות. הוא הגיע בעולם האצילות, ואחרי התפילה, שהיה לו התעלות רוחנית מאוד גבוהה, אמר,
בבוקר אני קם בעלות השחר, תהילים, תשובה, מתכונן לקראת התפילה של יום כיפורים, יום כיפורים לא יושב, כל יום בדבקות. הלך לישון בתחושה הזאת, קם ב-11 בבוקר. רואה באיזה, עבר זמן קריאת שמע, זה בדיעבד זמן תפילה, וכן הלאה. באותו רגע שהוא קם, הוא ראה את זה, וכמובן אפשר לחשוב, בפרט שאדם הכין את עצמו לקראת זה, איזה עוגמת נפש הייתה לו. באותו רגע... שמח בזה היה מתעלם. כן, תשיבת הסיפור. אנחנו באמצע הסיפור, לא בסדר. באותו רגע, הוא אמר לעץ, אמר לו ככה, אמר, דיבר ישירות עם הסמך. הוא אומר, לקחת לי את התפילה, את הקריאת שמע, לקחת לי את כל העבודה שהכנת. את השמחה אתה לא לוקח ממני. קם על הרגליים, נטל ידיים והתחיל לרקוד. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני עובד אותך היום בלי קריאת שמע, בלי תפילת שחרית, בלי כל ההכנות וזה. והלך להתפלל. המנהג בחסידות, זה בסוף היום, לפעמים זה גם בשבתות, בוודאי ביום הכיפורים, לעבור וללחוץ ידיים לרבי. זה בדיוק שנייה. סרט נע כזה, והרבי לוחץ ידיים. הוא הגיע לאמרי אמת. אמרי אמת, תפס את היד, אומר לו, את כל העולמות הפכת. הפכת את כל העולמות בשמחה הזאת ששמחת. הוא אומר, תדע לך, פעלת הרבה יותר ממה שתכננת בעצם העובדה שהתחזקת בשמחה. זה לימוד על כל הנקודה הזאת. יש עבודה בזמן ההסתרה, בזמן החושך. כשאדם זוכה להתחבר עם נקודת ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא באהבה, בשמחה, ולדעת, נכון, עשיתי את כל הטעויות שבעולם. ושיבוא הזמן אני גם אעשה להם תשובה. אני אעשה מחה, אני אעשה חרטה, כל מה שצריך. עכשיו אני מתחזק בשמחה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי במקום שבו אני נמצא. באותו רגע נעשה תיקון היום ונורא, זה נקרא עליית המלכות. זה נקרא כל תיקוני המלכות. אומר רבנו אריה הקדוש, שבשבוע של המלכות אנחנו עוסקים בתיקון המלכות, אבל עיקר תיקון המלכות מתי זה? בליל זה, בליל שבועות. בסוד שלא ישנים בליל שבועות, אז עוסקים בתיקון המלכות, כל הלילה, זה כל מידות המלכות עוסקים בזה. בבוקר, למה כולם רצים למקווה לפני עלות השחר, מתקנים את כל הכתרים של כל העולם. הכתר זה השורש של כל הבריאה. מתקנים, יש, אם אנחנו פרוטים את זה לבחינות, מתקנים 400, כמדומני, אני לא זוכר, בדיוק, אבל כמדומני זה 464 כתרים. מי שמכוון את כל הכתרים, מתקנים את כל הכתרים. סתם ככה אפשר לכוון י"ק. כשתובלים במקווה, לחבר י"ק במילוי. י"ו-ד, ה"י. זה תיקון, זה הכוונה של תיקון הכתר. לפני שנכנסים למים. אז לכוון את זה. מתקנים את הכתר. מה זה הכתר? הכתר זה הדבקות הכי גדולה בקדוש ברוך הוא. האור הכתר, זה נקרא, שמאיר בלב האדם אור רוחני כל כך גבוה, שלא יאבד מהאדם יותר. שגם אם הוא יצטרך לעבור מה שעובר, הבחינה, זה נקרא בחינת הכתר. כל הבחינות יכולות להסתלק מהאדם ולהיעלם לו. ברגע שמאיר אור הכתר, זה בעצם הקביעה של ההתקשרות. זה לא עלייה רוחנית עכשיו, זה הרבה יותר מעלייה רוחנית. זה שנקבע בנפש האדם המדרגה שהוא מקבל. לכתר, מאיפה מקים לכתר? מהמלכות. זה נקרא כתר מלכות. זה המושג הזה שנקרא סוד כתר מלכות. מה זה כתר מלכות? שאדם על ידי שהוא מחזיק מעמד ומתחבר עם אהבה ושמחה בזמן ההסתרת פנים, על ידי זה האדם זוכה לקבל את אור הכתר. כי אין גבוה מעל זה, וזה כתוב, אומר הזוהר הקדוש, יסוד ומלכות סליק ועולה עד הכתר, עד השורש העליון. פירוש הדבר, שכל שורש העבודה של ההסתרה, שורשה, איפה השורש שלה נמצא? בבראשית מאמר סתום, בסוד הכתר העליון. הלשון של רבנו הרי הקדוש, המלכות מושרשת ברשת דלא התיידע. זה הבחינה הגבוהה ביותר שאדם יכול לקבל את זה. זה הדבקות השלמה ביותר. והלכה למעשה, איך מגיעים לזה? על ידי העבודה בהסתרת פנים, שאדם לא מתייאש. שאדם מתחבר עם אהבה, עם השמחה, בתוך ההסתרת פנים, זה נקרא תיקון המלכות. בזכות העבודה של המלכות, המלכות מדלגת על הערים, מקפץ על הגבוהות. מיד מגיע על הכתר. המלכות יש לה בחינה, אולי ישירות לכתר. והכתר זה לקבל את האור האלוקי. מה זה לקבל את האור האלוקי? הכוונה שנחתם האור האלוקי בנפש האדם. זה נקרא הארת הכתר.
הרבה פעמים אדם מקבל אור גבוה מאוד ומקבל התעוררות ולמד... הרבה פעמים אדם מקבל את האור הרוחני, אבל אחר כך הולך לאיבוד. למה? כי זה עוד לא הגיע לבחינת הכתר. כתר זה נקרא החתימה בנפש שלא תיעלם יותר. לפי מה האדם מקבל את זה? באיזה עוצמה, באיזה מדרגה, באיזה בחינה? לפי כל העבודה של האדם. אבל העיקר זה לפי עבודת המלכות. כמה שאדם זוכה בהסתרה, בצמצום, בקושי, להתחבר עם נקודת האהבה והשמחה, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ושמח בנו, ומלא גם אנחנו אוהבים אותו ושמחים בו, על ידי זה המלכות עולה לכתר. ואז זה החתימה. לכן, לפני הגאולה, זה נקרא הבירורים העמוקים ביותר של הכתר. זה מה שכתוב בכל הספרים. ההסתרה שבתוך הסתרה, זה סוד העקביים, זה ההסתרות הכי גדולות. למה? שיתגלה משיח צדקנו, יתגלה אור הכתר. יחתם בכל הנשמות כבר לנצח נצחים. יחתם ההתקשרות וההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. זהו, לא נאבד את זה יותר. הגאולה זה הכוונה כבר לנצח לא לאבד את זה יותר, את הבחינה הזאת. לכן חייב להיות עבודת הכנה. כי המלכות היא עבודת הכנה לכתר. זאת אומרת, עבודת ההסתרה זה בעצם הדרך לגלות את הכתר. לכן יש הסתרה בתוך הסתרה כדי לגלות את הכתר. בראשית מאמר סתום.